עוד סיפור. מעשה נורא אירע לפני 100 שנה בעיר מינכן שבגרמניה. יהודי מתבולל היה נשוי לגויה, רחמנא ליצלן, ונולד לה ממנה בן ביום שבת קודש. היהודי שעדיין פעמו ברגשות של יהודים רצה מאוד למול את בנו, כיוון שידע שרבי לייב הלוי, המועל של קהילת מינכן, לא יסכים למול אותו, הסתיר את אשתו והמציא סיפור על העדרותה. ואכן רבי לייב מל את התינוק בעצם יום השבת. כאבור, עכשיו הוא גוי, כן? ודאי שהוא גוי, כן? אם האמא גויה, אז גם הילד גוי. אבל האבא, איך אומרים, רצה להתחכם. כעבור מספר ימים, איך אומרים, סוף דבר הכל נשמע, מה שאתה עושה תמיד ישמר בסוף, לא יעזור לך. סוף דבר הכל נשמע. שמע המועל מאחורי הפרגוד, כי אמו של התינוק אינה גויה. רבי לב נרעש, ומיהר לשלוח מכתב אל רבה של ירושלים, הגאון רבי שמואל סלנט, זכר צדיק וקדוש לברכה. לשאול מה דינו. כתב לו ככה: אני מועל וזכיתי בסיעת הדשמיה להכניס מאות ילדים בבריתו של אברהם אבינו, ואתה חיללתי באבונותיי שבת קודש בברית הזאת, קימלתי את בן הנוכריה בשבת, ואתה אשוב על השגגה הזאת ואבקש ממעלתו לכתוב לי במהרה מה יעשה לכפרת אבון. ישיבו רבי שמואל סלנט, ענייני להרגיע את רוחו התאורה ולהשיבו כהלכה, כי אם בים לא שכיחה פרוצים מבני קהילתו ולא היה מקום לחוש ולחקור עם התינוק ובן ישראלית, אם כן הווה אונס גמור וגם הווה אנוס בדבר מצווה וזמנו בעול ביום השמיני, ולכולי אלמה פטור מקורבן. לכן בזמן הזה אינך צריך לקבל שום סיגופים וכדומה, ועוד יש לי טעם לפטרו מסיגופים, הכוונה לפטור אותך, ואין להאריך בזה, רק מעתה תהיה זהיר לחקור היטב היטב, כך כתב לו תורת רבנו שמואל סלנט, ועל זה הדרך.